בדוש מחפש את יאלי מאת אלירן זפרני. בוקר אחד, בדוש התעורר למשמע ציפורים מצייצות מחוץ לחלון ולליטוף קרני השמש החמימות. הוא פקח את עיניו, חייך ואמר, יאלי, תביאי לי חיבוק. כעבור כמה רגעים, בדוש שוב ביקש, יאלי, תביאי לי חיבוק. אבל אף אחד לא ענה. בדוש סובב את ראשו וראה, יאלי לא במיטה. איפה יאלי? בדוש קם מהמיטה, הוא רץ לחדר של אבא ואמא. איפה יאלי? שאל. אבל יאלי לא פה. הוא המשיך לחדר העבודה של אבא. איפה יאלי? שאל שוב. אבל יאלי לא פה. בדוש הגיע לסלון. שם יאלי תמיד שותה שוקו בבוקר. איפה יאלי? שאל בדוש. אבל גם פה יאלי לא נמצאת. בדוש ישב על הרצפה. הוא היה עצוב ומודאג. הוא לא ידע איפה יאלי. פתאום דלת הבית נפתחה. מימה! קרא בדוש. מימה! מימה! ורץ אליה הכי מהר שיכול. מה קרה בדוש? שאלה אמא. איפה יאלי? אני לא מצאתי אותה, אמר בדוש. אמא הרימה את בדוש כמו תינוק, ליטפה את גבו ואמרה בחיוך, יאלי בגן בדוש, החופש נגמר. עוד כמה שעות והיא תחזור, ואז תשחקו ביחד בקוביות. בדוש חייך חיוך גדול, נכון, יאלי בגן. הוא שכח שהיא חזרה לגן, איזה מבולבל. לבינתיים, אתה רוצה לשתות שוקו? שאלה אמא. כן, עדיף שכן, ענה בדוש. ואתה רוצה גם כריך בדוש? עדיף שלא, ענה בדוש. אוקיי, אמרה אמא, והביאה לבדוש בקבוק שוקו קר וטעים. בדוש ישב על הספה בסלון, שתה את השוקו, וצפה ביוטיוב בטלפון. פתאום אמא נכנסה ואמרה, בדוש, אתה מוכן? מוכן למה? שאל בדוש. להחזיר את יאלי מהגן, שובב. לא ראית את השעה? בדוש אמר, נכון, אני התבלבלתי, ושניהם צחקו יחד. בדוש ואמא הגיעו לגן. בדוש טיפס על הגב של אמא, הסתכל וקרא בקול, יאלי, בואי כבר. יאלי, איפה את? יאלי, אני מחכה לך. אמא צחקה ואמרה, אוי בדוש, סבלנות לא קונים? בשום חנות השלים בדוש במהירות. יאלי סוף סוף יצא מהגן. היא רצה מהר לכיוון בדוש, ובדוש ירד מהגב של אמא ורץ אליה. הם התחבקו חיבוק גדול גדול. אני אוהב את יאלי, אמר בדוש. גם אני אוהבת אותך בדוש, ענתה יאלי. יאלי ובדוש התעייפו קצת מההליכה. אז הם ישבו על ספסל בדרך הביתה. דאגת לי? שאלה יאלי. עדיף שכן, ענה בדוש. יאלי חיבקה אותו ואמרה, בדוש, אתה יודע שאני הולכת לגן כי אני ילדה גדולה עכשיו, אבל אני חוזרת מהר, ואז אנחנו משחקים עד שהשמש הולכת לישון. בדוש שינען ואמר, אוקיי יאלי. בדוש ויאלי ישבו על השטיח בבית, שיחקו בקוביות מגנטיות, אדומות, צהובות, ירוקות וכחולות. הם בנו מגדל גבוה גבוה. איזה כיף שחזרת מהגן, יאלי, אמר בדוש. נכון, ענתה יאלי. איזה כיף שחזרתי מהגן. לפתע נכנסה ליאל, האחות הגדולה של יאלי. בואו, קרא ליאל, אמא הכינה לכם טוסט טעים. בדוש ויאלי קפצו יחד, הפילו את המגדל על השטיח וקראו בקול, יש, אנחנו אוהבים טוסט טעים.